טוב, כאן מקספי, והיום אני אראה לכם כמה ספוטים נחמדים בדידה 2. נתחיל עם הספוט הראשון. במידה ויש סמוק במיד ואתם צריכים לראות בשורט, אז עושים כאן בניין של שני אנשים, עולים על חבר שלך, הוא עומד, ואז ופשוט. אוקיי, ספוט שני בתוך הסייט של בי. בעצם אנחנו נטפס על הקופסה הזאת ונתחבא מאחוריה. אוקיי, אז נתחיל. עומדים פה, הולכים טיפה לצד עד שאתה נופל, ועכשיו אתה לא יכול לראות אותם והם לא יכולים לראות אותך עד שאתה עושה פיק למעלה. אוקיי, אז ספוט שלישי בתוך בי על הקופסה הזאת. הרוב כנראה מכירים את הספוט הזה, אבל אני אראה את זה בכל זאת לחדשים. אוקיי, אז עולים על המכונית הזאת, רצים, לוקחים תנופה וקופצים לפה. הולכים על הפינה לאט לאט וקופצים, ואתה למעלה. עכשיו אתה פשוט מחכה שהם יצאו מהטאנל. אוקיי, ספוט רביעי ביי לונג. זה, אתם בעצם מתחבא מאחורי סמוק ואתה יכול לראות את מי שבא מהלונג והוא לא יכול לראות אותך. שגודמות, חבל. אוקיי, אני זורק את הסמוק לפה והולך להתחבא מאחורי הקופסה הזאת. עכשיו בעצם אתה יכול לראות את הלונג והם לא יכולים לראות אותך. וככה זה נראה כשאתה בא מהי לונג לכיוון הסייד ומתחבא מאחורי הקופסה. אוקיי, ספוט חמישי בדאבל דורס. אנחנו בעצם נעלה פה על הקופסאות ונהרוג את כל מי שעושה רעש מהלונג לדאבל דורס. נעמוד פה ונחכה לו שיעשה רעש. כל מה שאתה צריך זה טימייט שיעמוד פה, אתה עולה עליו והולך למאחורי הקופסה. עכשיו הם מתחילים לעשות רעש מהאילונג לדאבל דורס, אתה פשוט מחכה להם וזהו. הספוט השישי הוא באילונג. כל מה שצריך לעשות זה לקחת את הטימייט שלך ושהוא יעמוד פה על הפינה. בזמן שהוא עומד פה אתה הולך ועולה עליו. מכאן יש לך זווית טובה לאילונג, ורוב הטרור שבאים לא כל כך דואגים להסתכל לכיוון הזה ולמקום הזה, פשוט תבוא להם בהפתעה ותהרוג אותם. ספוט שביעי הוא בעצם ליד ה-T-סייט. הוא יעזור לכם למנוע פוש או רש של הסיטי מהאילונג. כל מה שאתם צריכים זה טימייט שיעמוד על המכלית הכחולה הזאת וייתן לכם מקום לעלות עליו. עכשיו יש לכם זווית די נחמדה על הדאבל דורס. נכון שאני טיפה מסתירים, אבל אתה בכל זאת יכול להרוג. וככה זה נראה כשאתה עשיתי ואתה בעצם מתחיל לעשות את הפוש לכיוון הבייס שלהם. אוקיי, בוסט אחרון, זה בעצם בוסט שאני לא חושב שהרבה מכירים אותו. כל מה שאתה צריך זה שחקן אחד שיעמוד פה, חלק באוויר, ואז אתה פשוט עולה עליו ושניכם נעמדים. עכשיו יש לך זווית טובה לאוואפר וזהו.